יום רביעי, אתמול היו בחירות, האווירה היא אווירת נחיים בארץ, במוקדים שציפו לשינוי וליכולת לחזור למסלול הליברלי והדמוקרטי. נקודת המבט שלי הכל צפוי וגלוי, זאת אומרת, אין הפתעה, אלא זה באמת תוצר של תהליכים מתמשכים שמתרחשים כאן, והם חלק מתהליך גלובלי של מעבר למאה ה-21, לעידן חדש שמשנה את כל חוקי המשחק, ויעסוק הרבה ביכולת לשמר תודעה נקייה מהשפעות, ובאמת לבחור בין עולם של בחירה חופשית וחופש, לבין עולם של כפייה ושליטה, בין עולם של שוויון הזדמנויות לעולם של אפליה והדרה. זה למשל על סדר היום הגלובלי, וכמובן גם המזרח התיכון בישראל, שבעצם ייצגו תהליכים הרבה יותר רחבים מאשר האזור הזה, כלומר, כמו סוג של נקודת התכנות לבחון האם כוחות מנוגדים ושונים, שבמצב הטבעי מתקיימים בהם קונפליקטים, יכולים להגיע להם את משותפת ולהתרה, ולהיזכר שכולנו חלק מאותו מקום, אותה אחדות כוללת. קיצור, אז זה ככה ברקע, ואנחנו בדרך לצלם קטעים עבור סמינר חדש מבראשית ועד היום, שבעצם מראה מהי ההיסטוריה הקוסמית ומה ההיסטוריה של המקום הזה ואיך זה מתחבר למציאות כאן ועכשיו. אז זה מה שאנחנו בעצם הולכים לעשות היום, ומבחינתי זה ממש תקווה, כי זה הפרואקטיביות וזה לעסוק בחדש וזה לעסוק בליצור פה עתיד ואלטרנטיבה, וזה נמשיך לעשות. ואני הולכת לתאר לכם, לתעד את הכל כדי להעלות לכם את הימים האלה בבלוג, כדי שתבינו קצת את המתרחש מאחורי הקלעים. זהו, יש לך מה להוסיף, יקירתי אהובת ליבי? שאני מאוד מתרגשת לקראת היום הזה, ושבאמת ביום הזה לעשות את מה שאנחנו יודעים ואוהבים, וכבר לעשות פה זה הדבר. אז ממשיכים וניגשים לצלם ונמשיך לתעד מאחורי הקלעים, וביי בינתיים. בעצם מאחורי כל סמינר עומדת המון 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 עבודה, שזה אומר המצגות והרעיוניות והתוכן, ואז הכנה להפקה, זאת אומרת שזה כל הפרה-פרודקשן, ואז ההגעה לכאן, ואולפן שלם שבעצם נערך לצילומים שלפני הסמינר, וחלק מהסמינר בכלל נערך מראש כדי להמחיש את כל הרעיונות ולהביא את רוחב היריעה. מצלמים לייב, מכניסים אינסרטים, צוות שלם שפועל מאחורי הקלעים. בעצם רוחב יריעה עצום, והרבה מאוד זמן של עבודה שאנחנו משקיעים בתוך התהליכים הללו עד שמגיעים לצילומים עצמם. למה חשוב לך להתאפר? בעצם מה שחשוב לי זה לא האיפור, אלא היכולת, הרי אני מתייחסת לכל סמינר כזה כאל כמוסה. כמו כמוסת זמן שאני יוצקת לתוכה תודעה, שעומדת על מסך של ערוץ וידאו, שנגיש לכל מי שירצה להשאיר את עצמו לעתיד לבוא, נכון? כן. עכשיו, אני בעצם משתמשת במדיה ויזואלית כדי להעביר תודעה. חשוב לי שהתוכן יהיה איכותי, חשוב לי שהמצגות תהיינה יפהפיות, שהוויזואליה תהיה מאמנת, נגישה, אבל גם חשוב לי שכשאני עומדת שם, אני אפנה לחושים באופן הרמוני, כי המון פעמים אנשים שופטים שפיטה מיידית דרך מה שהם רואים. אפילו לא מודעת ואיזו. ואז בעצם בא לי שהכל יהיה באותו רף. תודעה ברמה גבוהה, מצגות ברמה גבוהה, תוכן ברמה גבוהה, וגם ויזואליזציה ברמה גבוהה, שזה אומר גם כל העריכות שאנחנו עושים אחר כך, עושות אחר כך ומכניסות אינסרטים והמחשות ווידאויים, וגם אני. זאת אומרת שמה שאני משדרת ברמה ויזואלית יהיה נגיש. והרמוני, ואסתטי, ואז זה מין חבילה אחת שלמה שבה אני פונה דרך החושים הגשמיים כדי לעורר את החושים הפנימיים. ומעבר לזה, מה שחשוב שכשאתה משחק את המשחק, תהנה ממנו. כי לא באנו להתנתק מהחומר, באנו להביא משמעות ורוח אל החומר. ואז בעצם, כשאני מסתכלת על זה, אני מאוד נהנית להתאפר. זה יצירה, זה אומנות, זה משחק בצבע ובמרקם ובאשליה ובאור ובצל.
הרי מה אנחנו עושים פה על פני האדמה אם לא משחקים באור? תכלס. אז מה את אומרת? שכדאי להתחיל. יאללה. שנייה, אנחנו מתחילים לצלם בעצם את המפגש הפותח לסמינר. ואני בו מביאה את כל הרקע למה שהובא בסמינר עצמו. ומה שאותי מצמרר זה לראות עד כמה כל מה שכתבתי בכל התקופה האחרונה, ובכלל מהווה רקע לספר שהתפרסם בעתיד לבוא, נוגע בצורה ישירה לתהליכים שאנחנו רואים כאן בארץ, וגם לתהליכים בעולם. ועד כמה הדברים בעצם מביאים את המשמעויות הסמויות שנמצאות מאחורי הקלעים, וטוענים אותם בתובנות שהן מהותיות מאוד למי שרוצה להיות באוריינטציה בתוך התקופה שאנחנו חיים בה. אז הוולוג הזה בעצם בא להביא לכם קצת מאחורי הקלעים של הסמינר, ומאחורי הקלעים, כמו שאמרתי לכם קודם לכן, אני לא יודעת אם זה ייכנס לוולוג או לא, אבל מאחורי הקלעים של הסמינר בעצם קורה הרבה לפני הצילומים. אז אנחנו נכנסים עכשיו למראטון של צילומים, ואנחנו נראה לכם קטעים מתוך מה שקורה כאן מאחורי הקלעים, והרבה אנשים עובדים ביחד כדי שהדבר הזה יצא לפועל. אז עוד דקה אסף יגיד אקשן, והמצלמות יתחילו לרוץ, ואנחנו נתחיל לצלם. אנחנו נתחיל עם הקלוז-אפ, לולו. 3, 2, 1. שלום חברים יקרים, תודה שהצטרפתם אליי. אנחנו נמצאים במפגש שכל כולו יהיה מבואות לסמינר, ומה שאני מוצאת אותו כמאוד מאוד מרתק ואפילו קצת מצמרר, זה העובדה שכל מה שנדבר עליו היום מאוד מאוד אקטואלי, מאוד מאוד רלוונטי. טוב, אז חלק ראשון מאחורייך. אני מאוד מרוצה. גם אנחנו. ואני אמחיש עד כמה הלידה של הקוסמוס וההיסטוריה הקוסמית בעצם נוגעים להתפתחויות וההתרחשויות החברתיות והפוליטיות והכלכליות והגלובליות שאנחנו עדים להן. אנחנו חיים את ההיסטוריה ואנחנו חיים מציאות שמתעצבת בשידור חי ושמובילה לעידן חדש. והעידן החדש הוא לא העידן החדש בקונספט הרוחני שמדבר אור ואהבה. העידן החדש הוא עידן שחוקי המשחק משתנים בו. ואם אתה לא מכיר אותם, אתה הולך לאיבוד. אז אנחנו ביחד נכיר את חוקי המשחק. זהו. נטשה, מצלמים אותנו. תעשי שלום ל... שלום. חלק שני מאחורינו. איך היה לך? חוץ מזה שאני צרודה, ממש מעולה, ורק שהגרון אני נותנת לו קצת מנוחה, ואז חוזר לצלם את זה. זה כיף לעשות את זה כאן ביחד, לא? בא. הרצאה האחרונה להיום. ככל שהבגד יותר מסובך, אסף פחות מרוצה, כי הוא לא יודע איך לשים את המיקרופון. מה? איך אני? תור טכנאי צאונד? כן. בסדר? מתחילים עם הקלוזה. 2, 1. אז סיימנו את היום צילומים הזה שהיה ממש מרתון, ברגליים כואבות ולב שמח על כל מה שהספקנו. ובעצם אנחנו ננסה לערוך לכם את זה ולהעלות לכם את זה כמה שיותר מהר בתוך הרצף. עוד יש את כל הבלוג של ברלין שיגיע בפרקים ההמשכים, יש שם דברים מאוד מעניינים. זהו. Like they treat spirituality as hobby. Like a hobby, yeah. Yeah, and because of that... They do this one evening, yeah. And they do this another evening. And...